היי, היום אני לוקחת אתכם לקניות. אז נכון שאנחנו מקפידים על שילובי מזון נכונים וזמנים נכונים לאכול ולא לאכול מאוחר מדי בערב, אבל יש דבר חשוב שצריך לשים לב אליו, וזה איפה אנחנו קונים את האוכל שלנו. אז מה שאני לוקחת אתכם היום זה להכיר את החקלאי שלי. זה המקום שבו אני קונה את הפירות והירקות שלי כבר קרוב ל-10 שנים. העבודה החקלאית היא מאוד מאוד קשה, לא תמיד מתגמלת, נתון לחסדי מזג האוויר, עובדים בקור ובחום. רוצה שתמיד אני אוכל ללכת לצביקה ולקנות את הפירות והירקות שלי, ואם אנחנו לא נתמוך בחקלאים, זה לא יקרה. זה חוויית קנייה אחרת, אתם תראו עכשיו שנגיע לשם, זה פשוט עולם אחר מלקנות בסופר. אני יכולה להגיד שלא קניתי בסופר כבר כמעט 10 שנים, אני מניחה. היתרונות באוכל אורגני ש... שוב, אם קונים מהחקלאי, זה פירות שנקטפו בשלים, או ירקות שנקטפו בשלים ולא בוסר. זה הרבה פחות ריסוסים, זה לא מדושן בכימיקלים. עכשיו, גם באורגני כמובן יש ריסוסים שלא כדאי לאכול אותם. זאת אומרת, אם המזון הוא לא גידול פרמקלצ'ר, שבו לא משתמשים בריסוסים בכלל, עדיין יהיה ריסוסים כלשהם, וגם את הריסוסים האלה אנחנו צריכים לשטוף. זאת אומרת, לא כל מה שאורגני נשאר יאכל ככה. כי כן, יש כל מיני חומרים שאולי הם אורגניים מבחינת השימוש שלהם, מבחינת הגוף שלנו, הם לא מקבלים את זה באהבה. שוב, אלא אם כן זה משהו שגדל אצלכם בבית, או שאתם קונים מגידול פרמקלצ'ר, ואז אין שום בעיה. אני לא יודעת בערך כמה עולה לי כל פעם במדויק. אני כן יודעת שאני קונה בסביבות ה-100-150 שקל, לפעמים 200 שקלים. זה תלוי אם אני קונה יותר פירות או פחות פירות, כי הפירות יותר יקרים. אבל אם בוחרים לקנות רק ירקות אורגניים, תקנו רק ירקות ועלים ירוקים, אתם יכולים לצאת בין 50 ל-70 שקלים, אני מניחה, של רק ירקות, בלי פירות. זה יוצא בערך 100 שקלים לבן אדם לשבוע. אני מניחה. אני אישית כל כך מרוצה גם מחוויית הקנייה וגם מהסחורה עצמה, שהיא כל כך טובה, שאני נהנית להשקיע את הזמן הזה וללכת ולפגוש אותו ולהגיד לו מה טעים ומה לא טעים ולדרבן אותו להמשיך בעבודת קודש הזו. זהו, הגענו לצביקה. ואין אנשים כמעט, איזה כיף. מה זה? מה זה האוטו הזה? של אלה? או. מה קורה? הבאנו היברידית למשפחה. שי, חדש. הרבה זמן לא ראיתי אותך. אתה לא בא כמעט. אתה מוכן עוד מעט לקטיף? איזה קטיף? תתת. ברור, מה? כבר אצלי בבית כבר עוד מעט. עדן סיפר לי. יואו, אני לא יודעת אם יצא לך לאכול פה מיליות השבוע, אבל הן ממש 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 טובות. מה זה הסגול? אף פעם לא טעמתי. אילן, לא, תענה לי! בקשר המצלמה, תענה לי. הוא יוריד את זה, תענה לי. לא רוצה להיות כאן. ממה תקבל? זו השאלה. טוב, נתחיל. עכשיו ברצינות, איפה אילן? אילן, מה זה את הגול הזה? זהו, זה מספיק לך לשבוע? לא. בוא תראה. פה בקצ'וי ותצוי. זה תצוי. זה משפחת הקרובים, קרוב סיני, ויש פה את הבקצ'וי, שזה אח שלו. זה. שני משפחת הקרובים, ואני מוסיפה אותם לסלט, נורא טעימים. זה
מלא אני רוצה. וואי, איזה יפה. ערן. תראה איזה גודל. די. מה את אומרת? טוב, בוא נתחיל עם זה. ירוק, טוב, רגע, גם בא. ממש מגניב הסגול. הלו, תודה. מה נשמע? ביי. טוב, אז 87 יצאו כל הירוקים והירקות, ועכשיו אני עושה ארגז של הפירות. כן. זה יצא 141, להוסיף לך עכשיו את הזה? סבבה. כן? כן, תוציא. זה 30, נכון? 30 ועוד 4 שח. נכנסת את זה הרגע, נראה לי. 175. סבבה. לא, אין לי כסף, יש לי ל-20. 10, 15, 16, 17, 18, 4. שש, שבע. אם את רוצה, יש לי את זה ואת זה, ותביא לי 20. יופי. מה? זהו, סיימנו את הקניות אצל צביקה, ועכשיו אני חוזרת הביתה. אני רוצה לעשות רשימה מסודרת של כל החקלאים בארץ, ואני ממש ממש אשמח, מי שלא מאזור רחובות, תכתבו איפה אתם קונים את הסחורה, אצל מי אתם קונים אותה, וככה נוכל להעביר את הרשימה הזו הלאה לעוד המון אנשים שלא יודעים איפה לקנות תוצרת אורגנית, טריה, ישירות מהחקלאי. אז זהו, נתראה בסרטון הבא. ביי!